I was in Ukraine when families just like these were forced to flee and the world opened its heart to them. I do not understand now why the world has closed its eyes. במהלך התקפה של גצר הנחל והיערכות לשהייה של הצק"פ. במהלך ההיערכות זיהה באיתור תנועה חשודה. הגענו לכאן, התחלנו לסרוק את הבית, התחסנו מהפתח, מהפתח שנמצא כאן, ובעצם ניצאנו ראש חץ ראשון לימין. לאחר ההתקלה קיבלנו צרור מהדלת הזאת, בילגנו חזרה אחורה לפתח תוך כדי ירק, ואז נהיינו חילופי אש ורימונים עם המחבל באיתור הזה. מחבל נפל! אולי יש עוד אחד! מחבל אחד! סגים, אולי יש עוד אחד! סגים, אולי יש עוד אחד! עוד מחבל? כן! קיבלתי! שיהיה קדימה, שיהיה קדימה, מחבל נוסף! אנחנו במצב שבו אנחנו נמצאים כאן במטבח ומעלים ירי למחבל מהפתח הזה ומפתח בקיר שנוצר כאן במטבח. בסוף, בעקט המסיים של הדבר הזה, נתנו הרבה רימונים לבית, נתנו הרבה ירי, נתנו לעשן ולאבק לשקוע, ועקט המסיים היה שהחוליה הדחות פתחה את הבית, המחבל היה שם חי, תפס ממש את הקנה של הנשק אחד הלוחמים. זו הגופה של המחבל הראשון, זאת הגופה של המחבל השני. סך הכל, שתי מחבלים הרוגים.
tree.